על העקרונות, הדברים החשובים שלמדנו בשיעור הקודם, על מציאות השם. אתם זוכרים? אני אשמח שאתם גם... מיסוד היסודות ועמוד החוכמות ידע שיש שם מצוי ראשון. אמרנו, ראשון זה, זה לא, לא, לא מדבר בהכרח על ראשון בזמן, אלא בשרשרת סיבה ותוצאה, עילה ועלום. כלומר, הוא גרם למציאות להיות. אמרנו, והוא ממציא כל הנמצא. לא הוא ימציא כל הנמצא, הוא ממציא כל הנמצא. זה אומר שהוא מקיים את המציאות בפועל תמיד. והמשלנו את זה, ואנחנו נמשיך עם המשל הזה, גם עוד פרק 2, וגם בהמשך, שנדבר על צלם אלוהים, ועל סגולת ישראל, כמו מישהו שמדמיין משהו במחשבה שלנו, שכל עוד הוא מקיים את המחשבה הזאת, הוא מחזיק אותה בדמיון, אז הוא מקיים את המציאות שלנו. אז זה יותר קרוב, זה יותר דומה ליחס בינינו לבין הבורא, מאשר התפיסה הקלאסית, שנגיד הנגר בנה שולחן, הנגר בנה שולחן, וכאילו הם באותו רמת מציאות, אז גם לא בהכרח שיש קשר ביניהם. אבל פה, בגלל שהוא מקיים את המציאות שלנו, בפועל, זה כאילו הוא גם חושב עלינו תמיד, ובגלל זה גם אנחנו מחייבים השגחה פרטית. בלי השגחה פרטית, אין מציאות בכלל לשיטתנו. ואז אמרנו גם שאין לו אחרית ותכלית, ואנחנו ניכנס לזה יותר עכשיו, כשנדבר על ייחוד השם, ואין שום דבר שיכול להשפיע על המציאות של הקדוש ברוך הוא, הוא לא תלוי בהם, לא תלוי בהם ולא באחד מהם. שום דבר שאנחנו עושים לא משפיע עליו, הוא יכול להשפיע על המציאות שלנו, ואמרנו גם יש את המציאות שלו, נקרא לזה השמיים או מה שמעל השמיים, ויש את המציאות הארצית, ואמרנו כל הנמצאים מן שמיים וארץ ומה שביניהן לא נמצאו אלא מאמיתת המציאות. ומה זה ביניהן? שזכר מה יש בין השמיים לארץ, החיבור שהוא גם ברא בין השמיים לארץ, אמרנו, זה כל אמצעי ההתקשרות שיש בין המציאות השפלה שלנו למטה למציאות העליונה, שזה תפילה או תפילין, השבת, שמעין עולם הבא. כל דבר שנאמר עליו אות, כן? השמיים והארץ, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, אמרנו, ואת זה אותיות אות. כל האותות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו זה האמצעי שלנו לתקשר מהארץ עם השמיים. אוקיי. ודיברנו על זה שהקדוש ברוך הוא אין סופי. ועכשיו אנחנו גם ניכנס קצת יותר לזה, על ידי זה שאנחנו נבין מה זה אחד. כשאנחנו אומרים על הקדוש ברוך הוא, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, מה המשמעות של אחד? חשוב מאוד. אלוה הזה אחד הוא. ואינו לא שיניים ולא יתר על שיניים. אז אם הוא אחד, למה צריך לפרט? לא שניים ולא יותר משניים. ולא אז, פחות מאחד. אז באמת, האחד פה שרמב"ם מדבר אליו, זה לא אחד מספרי ומתמטי. למשל, במיתולוגיה הבבלי, לדעתי זה הבבלי, היה מלחמה בין האלים, ונשארו שני אלים אחרונים, המורדוק ותיאמת. ומורדוק הרג את תיאמת, ונשאר אל אחד, מורדוק, והוא ברא את העולם מהגבייה של תיאמת. אז שניים פחות אחד שווה אחד. כלומר, האחד של האלוה שלנו, האחד הזה, זה גם לא אחד מספרי, שאפשר שיהיה שניים, אי אפשר בכלל שיהיה דבר כזה שניים, ואפשר להפחית ממנו אחד וישאר אחד. אבל גם אנחנו לא שניים ולא יתר על שניים, אבל אין בו שום ריבוי, שום צורה של ריבוי, ואפילו יש לנו, אצלנו בעברית,
יש לנו יחיד ורבים, כמו מכמעט כל השפה, אבל יש לנו גם דו, כמו חיים. חיים זה חי, זה דו. יש חיי הנפש וחיי הגוף. אופניים, משקפיים. זה מצב מיוחד של דו. ואני חושב הוא גם אומר את זה להוציא, נגיד, מדת הפרסים, שמו יש אל הטוב ואל הרשע. אבל גם לא שניים ולא יתר על שניים, אין שום ריבוי, ואנחנו נראה מה זה בעצם האחד הזה שעליו מדבר הרמב״ם, אלא אחד שאין כייחודו אחד מן האחדים הנמצאים בעולם. בשבוע שעבר דיברנו על תורת היחסות. יש מציאות יחסית ויש מציאות מוחלטת. ומשם נובע גם אמת יחסית ואמת מוחלטת. סמכות יחסית, והוא האלוה, הוא הסמכות המוחלטת. כלומר, יש גם אחד יחסי ואחד מוחלט. לא אחד כמין שהוא כולל אחדים הרבה. יש הרבה מיני בעלי חיים בעולם. ויש את האדם שהוא מין מיוחד. או יש הרבה גויים בעולם ויש גוי אחד, כן? גוי אחד בארץ. אבל אפילו שהוא מיוחד והוא יחיד ואין שום מין אחר דומה למין האדם, הוא כולל אחדים הרבה. מין האדם כולל הרבה בני אדם. ולא אחד כגוף שהוא נחלק למחלקות ולקצוות. אז אנחנו אומרים, טוב, אז מין האדם הוא מין אחד, אבל יש אפילו יותר אחד מהאדם. כי אם נסתכל על הפרט הבודד במין האדם, הוא גם נחלק יש לו ראש, יש לו ידיים, יש לו רגליים, אז הוא אמנם יותר אחד מהמין, אבל הוא עדיין אחד יחסי. אלא ייחוד שאין כי ייחודו ייחוד אחר כמותו בעולם. אבל הייחוד של הקדוש ברוך הוא אין לו הוא לא כולל פרטים, לא כולל גופים, הוא לא כולל מחלקות, הוא לא כולל שום חלוקה בו. בעצם אנחנו אומרים שהוא אחד, כי אין לנו מילה אחרת להגיד משהו. אתה יכול להגיד שהוא שלם. הוא שלם. הוא שלם. אתה לא חייב להגיד שהוא אחד. אפשר אולי גם אפילו להגיד ששלם הוא... אבל השלם לא מתחלק. מחצאים. לא, אבל השלם לא מתחלק. אנחנו נראה, בגלל זה אמרנו שזה אפילו לא אחד מתמטי, זה לא מספרי. לא, ברור. אגב, העיקרון מאוד גדול במורה נבוכים, זה נקרא שלילת הגשמות. כלומר, הדרך היחידה להכיר את הקדוש ברוך הוא, זה יותר ויותר תארים, להגיד איך זה לא שייך לגביו. הוא גדול, אנחנו אומרים שהוא גדול, אבל אנחנו לא באמת יכולים להגיד גדול, כי זה אומר גודל, זה אומר מציאות פיזית. ככל שאנחנו מבינים איך לשלול ממנו יותר הגדרות, ככה אנחנו גם מבינים אותו יותר. רק זה הידע שלילי. אוקיי, אז אילו היו אלוהות הרבה, היו גופין וגביעות. אז אם היה יותר מאלוה אחד, הם היו תחומים בגוף, בצורה פיזית, גופין וגביעות. מפני שאין הנמנין השווין במסיעותן נפרדין זה מזה, אלא במוראין שיראו הגופות והגביעות. מישהו הבין את זה? מפני שאין הנמנין השווין במסיעותן נפרדין זה מזה, אלא במוראין שיראו הגופות והגביעות. משפט קשה ומשפט חשוב, וכדאי לשנן אותו. איך תמיד הייתי אומר לתלמידים ש... תשנן את זה והבנת, ויש לך את המפתח. אין הנמנין
נמנין זה דברים שאפשר למנות, 1, 2, 3, כן? השווין במציאותן, וזה המפתח. אמרנו שיש דרגות מציאות שונות. יש את המציאות של הקדוש ברוך הוא, ויש את המציאות שלנו. ממשיך נראה, גם יש כמה דרגות ביניים. בפרק הבא. אין הנמנין השווין במציאותן, באותו דרגת מציאות, נגיד פה בחדר שלנו, כולנו באותו דרגת מציאות, נפרדין זה מזה, אי אפשר להבדיל בין דבר אחד לדבר השני באותו דרגת מציאות, אלא במאורעין שיראו הגופות והגוויות. אירוע, לפחות ככה איכשהו מוגדר בפיזיקה, זה ה-X, Y, Z ו-T. כן? זה אירוע פיזי. זאת אומרת, אורך, רוחב, גובה ותחום זמן. אז כל דבר שיש, או כל דבר נוסף שיש באותו דרגת מציאות, צריך אפשרות להבדיל ביניהם על ידי אותם הגדרות. למשל, הנה, יש לנו פה שולחן, איך אנחנו מבדילים אפילו ששני הספרים האלה אותו דבר, אבל אחד הוא מ-X שווה 0 עד 5, והשני מ-X שווה 5 עד 10. יכול להיות שהם אפילו תופסים אותו מקום, אותו שטח מקום, אבל בטווח זמן שונה. אז מפני שאין הנמנין השווין במציאותן, כל מה שבאותו דרגת מציאות, נפרדין זה מזה, אפשר להבדיל ביניהם, אלא על ידי מפני שאין הנמנין השווין במציאותן נפרדים זה מזה, אלא במאורעין שיראו הגופות והגוויות. אוקיי? מובן? כאילו לא מובן, אבל מובן. מובן עד כמה שאפשר בשיעור בסיס. ואילו היה יוצא... אבל בעצם שהמיקום שלך במרחב מאוד משנה. זאת אומרת, זה מה שמבדיל אותך בין... אם הספר היה פה לעומת הספר, זאת אומרת, מה שביניהם, אתה יכול למנות אותו בדברים אחרים, אבל אם הוא אחד ליד השני, אז בעצם, או אחד על השני, אז מה... או אפילו אחד באותו מקום של השני. בדיוק. רק אחד קדם לו. רק אחד היה שעה לפני, וזז, והשני עכשיו תופס את המקום הזה. אז יש לנו 4 קריטריונים לאירוע הגופני, או אירוע פיזי. ואנחנו צריכים אותם על מנת להבדיל בין כל שני דברים שנמצאים באותו דרגת מציאות. אבל אז אתה נכנס למושגים פיזיקליים של תפיסת העצם במרחב. אוקיי. אוקיי. ומה רע בזה? לא אמרתי שאלה, בוא נראה מה טוב בזה. אוקיי. מבחינת הייחודיות של הקדוש ברוך הוא, אם הוא נמצא בכל מקום, אז בעצם זה לא... אוקיי, אז אנחנו אומרים, אז במציאות... אחרת, הוא לא באותו דרגת מציאות. אם היו אלוהות הרבה, אם היו שני דברים בדרגת מציאות, אם היה הוא ועוד משהו בדרגת מציאות שלו, אז הם היו צריכים להגביל אחד את השני. בעצם הקיום שלהם באותו דרגת מציאות. עכשיו אנחנו נראה מאיפה אנחנו יודעים באמת ש... לכם אחד כאילו, כדי שלא יהיה לו שום הגבלה, כאילו זה הרעיין? כן, אבל אנחנו נראה את זה. אנחנו צריכים עוד להבין את זה. ואילו היה יוצר גוף וגביה, היה לו כס ותכלית, כן? הוא היה מוגבל, או אחד מהצירים, לפחות. אז היה לו התחלה וסוף. שאי אפשר להיות גוף שאין לו כס. וכל שיש לו כס ותכלית, יש לכוחו כס וסוף. כל דבר שהוא תחום בצורה כלשהי, אז גם הכוח שיש בו הוא מוגבל. למשל, הנה, יש לנו את השולחן הזה, כל דבר פיזי עוגר, עוצר בתוכו הרבה מאוד אנרגיה. ואם יש נוסחה להמרה בין המשקל או בין מסה לאנרגיה, של איינשטיין, E equals MC squared, E שווה MC בריבוע. אז יש פה אנרגיה, יש פה כוח, אבל הכוח הזה מוגבל. איך אני יודע? אם אני דוחף, על השולחן, אז יש כוח ההתנגדות שמתנגדת בכיוון השני. כן? זה גם החוק של ניוטון. כן? ככל שאני דוחף, הוא ידחוף חזרה.
עד שאני אגיע לקצה הכוח שלו, ואז זה יישבר. אז כל דבר פיזי, יש בו כוח, אבל הכוח הזה מוגבל. כל שיש לו קץ וטכנית, יש לכוחו קץ וסוף. ואלוהינו ברוך שמו, הועיל וכוחו אין לו קץ ואין לו פוסק, וזה כבר אמרנו בשיעור הקודם, שהרי הגלגל סובב תמיד, אין כוחו כוח גוף. אנחנו יודעים בוודאות שהכוח של הקדוש ברוך הוא, שהוא המקור שלו, הוא כוח בלתי פוסק. יודעים את זה כי הגלגל כל הזמן נע. ועצם זה שהוא כל הזמן נע והוא בלתי פוסק, זה אומר שהכוח עצמו הוא אינסופי. ואם הכוח הוא אינסופי, והוא הועיל ואינו גוף, איפה? כשהגלגל סובב תמיד, אין כוחו, כוח הגוף. אז הכוח שמגיע מהמקור האינסופי, הוא לא כוח שמגיע ממקור פיזי, גופני. הועיל ואינו גוף, לא יראו לו מהוראות הגופות, כדי שנחלק ונפרד מאחר. ומאחר שהכוחו שלו הוא אינסופי, אז הוא לא מגיע ממקור גופני פיזי, אז הוא לא יכול, אי אפשר להגדיר אותו בהגדרות גופניות פיזיות. לפיכך, אי אפשר שיהיה אלא אחד. אז זה לא שהוא אחד, בגלל שהיה יכולים להיות בתיאוריה שני דברים במציאות שלו ונשאר רק אחד, הוא אחד בגלל שהוא לא יכול להיות שום דבר אחר, מעצם זה שהוא מקיים את המציאות שלנו, והמציא את הזמן והניע את כל הגלגל, וממשיך להניע אותו באופן בלתי פוסק, אנחנו יודעים שהוא לא פיזי, ובגלל שהוא לא פיזי, אנחנו יודעים שהוא לא יכול להיות שום דבר אחר חוץ מאחד. בעצם אנחנו אומרים שהוא אחד, בגלל שאין לנו מילה יותר טובה להגיד. כאילו אחד זה לא מספר, אחד זה משמעות מסוימת. זה משמעות. זה משמעות, ולא ייתכן שיהיה עוד שום דבר אחר ברמה אחד אבסולוטי, כמו ברמה של הקדוש ברוך הוא, כמו אחד שלו. אין ייחודו, שאמרנו, אחד הוא ואינו שניים יותר שניים, אלא אחד שאין כי ייחודו אחד מן האחדים הנמצאים בעולם. וידיעת דבר זה מצוות עשה, שנאמר, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אנחנו יודעים ששמע זה אחד המצוות היחידות שיש לנו חיוב לכוון בו. עכשיו אנחנו יודעים גם מה לכוון, על מה לחשוב. תראה, הרב קוק אומר על זה משהו. בעצם מה שאנחנו יודעים על הקדוש ברוך הוא, זה שהוא אחד. הוא אומר שלושה דברים, אני זוכר שתיים. לא, אני זוכר שלוש. קודם כל שהוא אחד, דבר שני שהוא בורא, דבר שלישי שהוא מצווה. זה המציאות שלנו מבחינת איך אנחנו מסתכלים כלפי, לפי מה שהרב קוק אומר. עכשיו, מה שאתה מנסה להגיד, זאת אומרת שבעצם שלושת הדברים האלה הם בעצם דברים שמייחדים אותו. הם דברים שמייחדים אותו, כן. אוקיי. אז זה שהוא אחד גם מצביע על זה שהוא הבורא. לא. הוא... קודם כל הוא אחד. הוא אחד במציאות של העולם ובמציאות של היקום שבו אנחנו חיים, הוא אחד. הוא אחד. דבר שני, הוא בורא, הוא בורא את העולם. דבר שני, הוא מצווה, כי הוא מצווה אותנו כמצוות. אוקיי, אז זה שהוא מסווה, כבר ראינו המסוי הזה הוא אלוהי העולם, אדון כל הארץ, בשיעור הקודם. אוקיי, בסדר, אני רק... וזה נובע מעצם המציאות שלו, שכסמכות מוחלטת, שנובעת מאמת מוחלטת, שנובעת ממציאות מוחלטת, ומזה גם נובע אחד מוחלט. זה הכל בעצם, זה הכל נגזרת של אותו הדבר. תורת משה אמת ונבואתו אמת. זה הכל נגזרת של אותו הדבר. וידיעת דבר זה מצוות עשה, שנאמר אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הרי מפורש בתורה ובנביא שאין הקדוש ברוך הוא גוף וגבייה, שנאמר כי אדוני אלוהיכם הוא אלוהים בשמיים מבעל ועל הארץ מתחת.
והגוף לא יהיה בשני מקומות. אנחנו יודעים שהיה קדוש, מהתורה, הוא גם למעלה וגם למטה. איך הוא יכול להיות גם למעלה?